שלום וברכה, לימוד מוקדש לרפואת הפצועים, בתוכם אלישע יהודה בן רותי, לעילוי נשמת הנופלים בתוכם אהובנו נערן בן עופר ורוחלה, ולעילוי נשמת שמעון בן שמחה, לחזרת השבויים במהרה בריאים ושלמים, להצלחת חיילינו בכל מקום שהם. אנחנו בפרק ו' הלכה י"ג. הלכה י"ג עוסקת בארבע הלכות, שמקורם בדברי חכמים, ובמחנה פטרו אותם מלקיים את ההלכות הללו. מקור ההלכה ברמב"ם, במשנה במסכת עירובין, בפרק ראשון, ואומרת המשנה כך: ארבעה דברים פטרו במחנה, מביאים עצים מכל מקום, ופטורים מרחיצת ידיים, ומדמי, ומלערב. יש פה ארבע הלכות, מדרבנן כמו שאמרנו שפטרו במחנה, הבאת עצים מכל מקום, זה שמותר לקחת עצים להשתמש ולא חושים לגזל, פטור מרחיצת ידיים כמו שנראה, זה פטור מדין נטילת ידיים לפני הסעודה, דמי, זה תבואה שלקחו מעם הארץ ולא בטוחים שאיסרו אותה, שגם את זה תראו, ומלערב זה עירובי תחומין, ואנחנו נראה את כל ההלכות האלה מיד. לפני שאני מקריא את ההלכה ברמב״ם, אני אציין שגם היום יש לנו פה הבדלי גרסאות ברמב״ם, אני אקריא את הנוסח כמו שמופיע במהדורת פרנקל, בהמשך אני אתייחס להבדל בגרסאות. אז כך אומר הרמב״ם: וארבעה דברים פטרו במחנה, אוכלים אדמאי ופטורים מרחיצת ידיים בתחילה, ומביאים עצים מכל מקום, ואפילו מצען תלושים ויבשים, אין מקפידים על כך במחנה, וכן פטורים מלערב עירובי חצרות במחנה, אלא מטלטלים מאוהל לאוהל ומסוכה לסוכה, והוא שיקיפו כל המחנה מחיצה גבוהה 10 טפחים, כדי שתהיה רשות היחיד, כמו שנדבר בהלכות שבת. ואין מחנה פחותה מ10. וכשם שפטורים מכל אלו בהליכתן, כך פטורים בחזרתם. אם שמים לב, הסדר של ההלכות ברמב״ם שונה מהמשנה. במשנה הסדר הוא קודם הבאת עצים, אחרי זה נטילת ידיים, דמי ועירוב חצרות, וברמב״ם קודם דמי, אחרי זה נטילת ידיים, אחרי זה הבאת עצים, ובסוף עירוב חצרות. אין לי הסבר להבדל הזה, אבל מעניין לשים לב לכך. אני אסביר בקצרה את ארבע הדינים המיוחדים שפטרו המחנה. הדין הראשון, שלפי סדר הרמב״ם, זה דמי. הגמרא שם בעירובין מסבירה, מביאה את המשנה, משנה מסכת דמי, שאומרת מאכילים את העניים דמי ואת האכסניה דמי. אכסניה זה חיילים. דמי, מה זה דמי? דמי זה תרומה שנלקחה מעמי הארץ, וחז"ל הניחו שעמי הארץ מפרישים תרומה, יש ספק לגבי הפרשת מעשרות, אבל רוב עמי הארץ מעשרים. בגלל שרוב עמי הארץ מעשרים, אפשר ללכת על פי הרוב, ולהתיר לקנות מעם הארץ תבואה. אבל חשו חכמים בכל זאת ואסרו את הדמי, זאת חומרה. ובמחנה, בגלל הקושי להשיג אוכל, לא חשו לחומרה הזאת, ולכן מותר, במחנה מותר לאכול דמי. נטילת ידיים, הגמרא שם בעירובין מביאה את מימרת אביי, אמר אביי לא שנו אלא מים ראשונים. אבל מים אחרונים חובה. כל מה שפטור במחנה זה רק מים ראשונים, כלומר נטילת ידיים לפני הסעודה, מתקנת שלמה המלך, אבל מים אחרונים לא פטור, ולמה לא? כי מים אחרונים יש בהם סכנה. תוספות שם מאירים, שמים אחרונים חובה, כן, הסכנה היא סכנה של מלח סדומית, בזמנם היה מלח סדומית מעורב בתוך המלח, ואכלו בידיים, והיה חשש שאם הוא לא יטול ידיים מים אחרונים לפני, בתום הסעודה, יש חשש שבטעות ייגע בעין ויסמא את העיניים שלו. תוספות מאירים שם, עכשיו לא נהגו במים אחרונים, דאין מלח סדומית מצוי בינינו, הנה מלפי שאיננו רגילים לטבל אצבעותינו במלח אחר אכילה, כלומר הטעם של מים אחרונים, אומרים תוספות, זה רק החשש מפני המלח סדומית שעלול לסמא את העיניים, מלח כנראה מאוד מאוד חזק וחריף, אבל היום החשש הזה לא רלוונטי. זו דעת תוספות, אולם יש סברו אחרת, שיש טעמים כמוסים בהלכה של מים אחרונים, ובאמת בשולחן ערוך נפסק שמים אחרונים חובה. הנושא הזה באמת לא הוכרע כדעת התוספות, ויש לדון בזה. ההלכה השלישית, הבאת עצים מכל מקום. בגמרא שם, שואלת הגמרא, הייתה קנתא דיהושע, והרי יהושע כבר תיקן שאפשר להביא עצים מכל מקום, תקנות יהושע שהזכרנו כבר בבבא קמא מדף פ עמוד ב, פ א עמוד א, אז אומרת הגמרא שפה יש חידוש, שגם כאשר הם תלושים וגם ביבשים, כמו שאפילו שאפשר להניח שאולי מישהו הכין אותם לשימוש, עדיין מותר להשתמש בהם. ההלכה האחרונה זה עירובין, ועל זה אומרת הגמרא שם בעירובין, אמרי דבי רבי ינאי, לא שנו אל עירובי חצרות, אבל עירובי תחומין חייבים. דתני רבי חייא לוקים על עירובי תחומין דבר תורה. כלומר, מה שהמשנה אמרה שלא נוהג עירובין במחנה, זה דווקא עירובי חצרות שהם תקנה מדי רבנן, גם תקנת שלמה המלך, שבתוך רשות היחיד
לפי תקנת שלמה אי אפשר לטלטל אלא אם כן עושים עירוב חצרות, אבל במחנה אפשר לטלטל בלי עירוב חצרות. אבל עירובי תחומין, שזה להוציא מחוץ לתחום, זה הלכה שהיא מדאורייתא, ולכן היא לא נוהגת. אנחנו יודעים שהדין הזה של תחומין דאורייתא זו דעת רבי עקיבא, אבל היא לא מוסכמת, והרמב"ם עצמו בהלכות שבת פרק כ"ז הלכה א' סובר ש-2,000 אמה באמת זה מדרבנן, ורק י"ב מיל, כן, שזה שיעור הרבה יותר גדול, זה מדאורייתא. לכן לדעת הרמב"ם, בגלל שיש בזה גם הלכה דאורייתא בי"ב מיל, לכן לא התירו את זה במחנה. אבל יש ראשונים כמו הרמב"ן והרשב"א שסוברים שגם י"ב מיל מדרבנן להלכה, בניגוד לרבי עקיבא, ולדעתם גם את עירובי תחומין התירו במחנה. שאלה מאוד משמעותית היא מהי הגדרת מחנה, מהו המחנה שבו התירו באמת את ארבע ההלכות, ארבע הדינים הללו. אז פה אני חוזר להבדל בגרסה. בגרסת הדפוס כתוב בהלכה שלנו לקראת סופה, ואין מחיצה פחותה מעשרה. כלומר שהרמב״ם חוזר להגדרת מחיצה שהופכת את כל המחנה לרשות היחיד, ואז אפשר יהיה לטלטל למרות שלא עשו עירובי חצרות. אבל כשמסתכלים במשפט הזה, אין מחיצה פחותה מעשרה, היא ממש חוזרת על עצמה, כי הרי הרמב״ם כבר לפני זה אמרו שיקיפו כל המחנה מחיצה גבוהה 10 טפחים כדי שתהיה רשות היחיד, כמו שנדבר בהלכות שבת. אז למה צריך הרמב״ם להוסיף אין מחיצה פחותה מעשרה? באמת יש כתבי יד שבהם כתוב ואין מחנה פחותה מעשרה, ואז מה שהרמב״ם בא להגיד זה דבר אחר לגמרי. הוא לא בא לדבר על המחיצה שהוא כבר הזכיר את הדבר הזה, אלא בא לומר מה מוגדר כמחנה. ופה הרמב״ם הולך בעקבות הירושלמי, שהירושלמי אומר שהגדרת מחנה זה לפחות 10 אנשים, ואין מחנה פחותה מעשרה. באמת נשמע ומסתבר שזאת הגרסה אולי היותר מדויקת ברמב״ם, שזאת ההגדרה של מחנה. שאלה נוספת בהגדרת המחנה, האם צריך דווקא מחנה שיוצא למלחמה, או שאולי כל מחנה אפילו שיוצא מסיבות אחרות? אז רש"י על המשנה שם בעירובין אומר במחנה, כן, ארבע דברים שיתו במחנה, אומר רש"י במחנה היוצאת למלחמה. לפי הרמב״ם, לפי רש"י סליחה, ההיתר המיוחד הזה של 4 דברים נאמר דווקא במחנה שבאמת יוצא לקרב. גם הרמב״ם פירוש המשנה שם כותב, ומחנה זה אמור כאן אפילו למלחמת הרשות, וכל שכן למלחמת מצווה, לפי שהקלו עליהם פני שהם עסוקים בכיבוש ארץ האויב. כלומר, גם הרמב״ם פירוש המשנה סובר שמדובר דווקא ביציאה למלחמה, ולא בסתם יציאה של מחנה. השאלה, בעקבות הדברים האלה של רש"י והרמב״ם, מה ההגדרה של מחנה שיוצא למלחמה? האם מצב של פעילות שוטפת, של ביטחון על הגבול ושמירה, האם גם כלול בהיתר הזה של המחנה? האם גם שם נאמר שארבע ההלכות הללו נוהגות? הרב גורן, במאמר שהתפרסם בכתב עת סיני בכרך ט"ז, סובר שגם פעילות בט"ש, כן, ביטחון שוטף, היא גם כלולה בהגדרת יציאה למלחמה. הרב הרצוג, בשו"ת היכל יצחק, באור החיים סימן מ"ז, חולק על הדבר הזה וסובר שכל ההיתר נאמר דווקא כאשר מדובר ממש על מצב של מלחמה. אבל כאשר אין עכשיו מלחמה בפועל, בדבר הזה לא נאמר ההיתר של 4 דברים שנאמרו במחנה. ואני אקריא משפט מתוך הדברים של הרב הרצוג: אין מכוונתי לדון בדיני מחנה ושיירה שאין להם מנהל מלחמת ישראל של רשות או של מצווה. אך זה יוצא לי ברור בסייעתא דשמיא, שהמשלטים שעליהם ניתן הפסק הנ"ל, הוא מדבר על פסק של הרב גורן, אינם לא בכלל מחנה ולא בכלל שיירה, ולא עליהם נאמרו הקולות הנ"ל מפי קודשם של רבותינו הראשונים, זיכרונם לברכה, שאלו הם בניינים קבועים של אבנים, לבנים וברזל, ואנשי צבא קבועים בהם תמיד, ולא יוצאים להם מלחמה וחונים ימים, וכבר מהבחינה הזאת הפסק הנ"ל הוא מטעה. טוב, נעצור כאן. כל טוב, בשורות טובות, ישועות ונחמות.